אנחנו בחרנו שמחה אחת, והיא פסטיבל האומנות הגדול ביותר במדינה. כן, גדי ויונית, התרחקתי קצת מכן כדי לבוא לחלק האומנותי שבי, ובעצם אני מופתע מאוד מהכמות האנשים הגדולה שהגיעה לכאן. בואו תראו מה ראינו. במתחם רידינג בתל אביב נפתח אתמול פסטיבל האומנות הגדול במדינה. הפסטיבל כולל עשרות מיצגים חיים, עבודות וידאו ענקיות, ותערוכת ענק של כ-60 אומנים ישראלים. נושא הפסטיבל, הנשף האחרון. המיצגים השונים בפסטיבל האומנות מושכים אליהם עשרות אלפי מבקרים, ולאו דווקא הקהל שמגיע בקביעות למוזיאונים. אני חושב שתערוכה מאוד חשובה, היא בעיקר תהיה מאוד חשובה בסוכות שעם ישראל יוכל לראות אומנות ישראל במיטבה. כל אחד א' יודע מה זה אומנות הארץ, ב' יודע ששווה ללכת, למרות הפקקים, למרות התורים, למרות העמולה, מסקרן מספיק בשביל לטרוח ולבוא. הרעב הקדמוני הזה כמעט לאומנות וליצירה ולמשהו שהוא מעבר ליום-יום נשמר וגם יישמר. משרד התרבות, החינוך והספורט החליטו לתמוך השנה ולהכפיל את התמיכה הכספית לעומת שנה שעברה, לאור ההצלחה שראינו בשנה שעברה, ואני חושבת שהשנה הגיעו הרבה יותר אנשים, מה שמעיד באמת שאנשים רוצים את האירוע הזה וצריכים אותו ונהנים ממנו. עיריית תל אביב-יפו, המגמה שלה בכל תחומי התרבות להתחבר לכל מיני אירועים מכל מיני הסוגים, מכל מיני גוונים, במיוחד כשמדובר באירוע מסוג כזה, אירוע שבו אומנות יוצאת החוצה. תמיד אהבתי את הרעיון שאומנות היא חלק בלתי נפרד מהחיים, לא שום מחיצות מלאכותיות או לא מלאכותיות. אנחנו נותנים חסות פעם שנייה ברציפות, אבל אני בהחלט חושב שהחיבור בין עולם האומנות, עולם הרוחניות ועולם העסקים חשוב. חושבים שהתרומה לקהילה צריכה להיות לא רק במקומות של החוסר של האנשים שאין להם, אלא לפתח גם את אלה שיש להם, לתת להם יותר, לתת להם לזכות יותר. הרגשתי פשוט לשנייה בחו"ל, זה נורא שמח, גם עבודות נהדרות, עבודות נפלאות. נעשים פה דברים שהם לא נופלים, דברים שנעשים במקומות אחרים, ואולי אפילו בדברים מסוימים, אפשר להגיד גם לפעמים עולים עליהם. ולמה להגיד זה כמו בחו"ל? להגיד חו"ל זה כמו אצלנו. ומה שדי מדהים פה, שאומנות הביאה כל כך הרבה אנשים. זה פשוט מדהים. ובפנים, בבניין בפנים, זה קצת חוץ לארץ כזה, אתה יודע, פתאום אתה בלונדון, פשוט כיף להיות פה. אני פה כבר 4 שעות. מה אתה אומר? וואלה, 4 שעות, כן.